רגע, אתה נוסע? כן. יופי. המפתח אצלנו. אוקיי, מצוין. תביאו את זה. זה יעזור איך המפתח. אני יודע מה אני שומע. אני שומע. אני שומע. תציעו לי את המפתח. זה איך שלא ייפול. אני רואה את המפתח הזה. רק עם המפתח אפשר לפתור. אבל איך הוא יוציא אותו? לוחץ עליו. מבפנים? שים אותו על המושב, צובב אותו ואז תלחץ עליו. תנסה שוב, משה... רובן, גם פעם שעברה ברכב המסחרי הגבוה הזה לקחת לנו שמה. כן, עד שמה זה היה... זה לא היה נעילת וקום. תנסה לחיצה חזקה, לא לחיצה כדי שנראה באוויר. תקשיב, הרכב על המושב עכשיו? המפתח על המושב? לא. מנסים להביא אותו למושב. הנה, לחצת על הסוף. יש לנו מקסי מנוע? איפה המקסי מנוע שלא נרים אותו? אי אפשר להרים מקסי מנוע בגרמנית עם הדלת של הנהג לפתוחה. צריך להביא את הפנסי ראש.